הכירו את פרדה אקלום. יהודי אתיופי שהצליח לברוח לסודן בתחילת שנות ה-80, כתב משם מכתבים לארץ והפך לאיש קשר של המוסד, סטארט-אפ של איש אחד. בשלב הבא, המפעילים של אקלום מבקשים ממנו לאתר יהודים שברחו לסודן ממלחמת האזרחים באתיופיה, אבל הוא מוצא רק כמה בודדים. אקלום לא מוותר. הוא שולח דוח למוסד, ובו שמות של יהודים רבים. הוא רק שוכח לציין שהיהודים האלו נמצאים כרגע באתיופיה. מבחינת אקלום, מרגע שיגיעו לסודן, יהיה קל יותר להעביר אותם לישראל. פרדה חוזר על דעת עצמו לאתיופיה ומתחיל להפיץ את הבשורה. יש דרך לעלות לירושלים. וכך, מצליח איש אחד להניע אלפי יהודים לצאת למסע רגלי לסודן. למעשה, הסיפור הזה התחיל כמה שנים לפני כן. בשנת 73, הרב עובדיה יוסף פרסם פסק הלכה שקבע שאנשי קהילת ביתא ישראל באתיופיה הם יהודים. מספר שנים אחר כך, מנחם בגין, ראש הממשלה, מורה לראש המוסד, הביאו לי את יהודי אתיופיה. אבל איך מעלים אותם בישראל? או. ב-81 מקים המוסד במסווה של חברת תיירות אירופית את כפר הנופש אירוס, אליו מגיעים תיירים רבים. בפועל, זהו מועדון צלילה שעובד שעות נוספות. מעבר להשכרת ציוד צלילה, על הדרך, בלילות, הוא מעביר יהודים בתוך מסעיות אל הים הסודני הפתוח. על החוף, מחכים להם לוחמי שייטת שמחלצים אותם בסירות גומי אל אוניית בת גלים, ומשם לישראל. הקומבינה הזאת עובדת היטב, אבל אחרי חודשים ספורים, המוסד משנה כיוון. מה עשו? החליפו צירות הגומי בהרקולס, מטוס הרקולס. וכך, במשך כמעט שנתיים, במה שנודע כמבצע אחים, עולים בחשאי 1,500 יהודים לארץ. אבל לא הכל מושלם. אלו שלא נמצא להם מקום במטוס, נותרים מאחור, במחנות פליטים עלובים, עם רעב כבד ומחלות מדבקות, רבים מתים. באותו הזמן מתנהלת בסודן מלחמת אזרחים, המאיימת לפגוע בשלטונו של ג'פר נומיירי. הוא זקוק לסיוע. ממשלת ישראל משכנעת את הממשל האמריקאי לסייע לג'פר, בתנאי שיסכים לתת ליהודים לצאת מסודן. מבצע משה מתחיל להתגלגל. במשך 47 ימים מתבצעות 36 טיסות חשאיות. בינואר 85, אחרי מספר שבועות של פעילות חשאית, מפורסם באופן מפתיע דבר קיומו של המבצע בעיתונות הישראלית. בעקבות זאת, מופסק אחד המבצעים המורכבים של המוסד וצה"ל, במסגרתו עלו אלפי יהודים מאתיופיה לארץ. 4,000 יהודים קיפחו את חייהם בדרך לירושלים. במסעות הקשים בדרך לסודן ובמחנות הפליטים שם, ולמעלה מ-10,000 נשארו מאחור. במבצע שלמה, שהתקיים 6 שנים לאחר מכן, הועלו מרבית יהודי אתיופיה.